על הזמנים בהם היינו יחד. זה מהמם, כל הכבוד. ושתקנו. אף פעם לא מוקדם מדי לככב בטלוויזיה, תשאלו את הילדים האלה שנולדו מול מצלמה. אשמים, גבירותיי ורבותיי. התינוק הראשון, הבכור של בייבי בום, היה תינוקת, אופרי. אתם אולי זוכרים את ההורים של הרם ומעיין שהגיעו שוב ושוב לחדר הלידה, שוב ושוב נשלחו הביתה. אתה חדיים זה? צירים? ירדו. מה ירדו? כן, סכן. ושוב... את בלתי בלידה בעליל. אז מה זה אומר? שאת חוזרת הביתה. חשבתי את אלה. 38 פלוס 4 היינו פה, עכשיו אנחנו 39.2. מחר זה 39.3. תלדי כבר עם ה-39, אז הרקת אותי. והנה היא היום, אופרי הקטנה, שגדלה, כבר על הגבול בין תינוקת לילדה, שוב מדגמנת לרגע עם ההורים, בסט צילומים מאולתר לקראת העונה החדשה של בייבי בום, שעולה בקרוב. הפעם כולם כבר לבושים, מאופרים, מסורקים. עברת בקרן ואמרו לי, יואת, מבייבי בום כאילו בעבר שלוש שנים. כן, לא להאמין. מה ששידרו את זה. אמא, אני אמא. דרך כלל, 15 דקות תהילה האלה, זה לא מחזיק יותר מדי זמן. כנראה שעשינו שם, אנחנו כן איזשהו משהו. זה לא קשור שהיינו ראשונים. היה איתנו עוד זוג שהיו ראשונים, מישהו זוכר אותם. מה את משוויצה עכשיו? שקט, אז מה מותר לי? כמה פעמים צפיתם בשלוש שנים האחרונות בפרק שלכם? אני אגיד לך, אני פעמיים, היא ביום פעמיים. כן, מה, את מכורה? ואני בוכה כל פעם מחדש. כל הסחיבה הזאת בסוף היא דומה לך. רם ומעיין ילדו מאז שוב, אבל בלי מצלמות. כל הלקחים מהבומרנג של התלך תבוא מהלידה הראשונה הופקו. זולכת הביתה שוב. עד שלא הייתה מעולפת, לא הלכת. בירידת מים הוא אומר לי, מעיין, מה פתאום? צריך שלוליות. זה לא טיפוד כזה, אתה לא רוצה. יש לי מצירי, אולי מתפתח הראש, אז... יוצא, יוצא, יוצא. נכון, כשמי. אצל מיכל ופיני מהעונה השלישית, חוויית הצפייה בבייבי בום הייתה לא קלה, ולא מהסיבות שאתם אולי חושבים. כמה שהיה מדהים ומרגש, היה מבחינתי אפילו טראומטי. אתה עושה עכשיו קאץ עם תמונה, תבין. אז כמה בעצם רזית? המון. חזרתי למה שהייתי לפני הלידות. אפילו קצת פחות. כן, אלמלא הקעקוע על היד, העין מתקשה קצת לחבר בין מיכל מחדר הלידה ההוא למיכל הזו שיושבת איתנו לשיחה עם התינוק אביתר, כשהיא מינוס 45 קילו, שירדו מאז הסיבוב הקודם מול המצלמה. בא לי להיות עם הכוסית. לא בא לי להיות עם הפדלה שאין לה כוח לרוץ אחרי הילדים. החלטתי שסבבה, עשיתי שני ילדים. עכשיו הגיע הזמן לפנק את בעלי ולהחזיר עטרה ליושנה. רם מהעונה הראשונה מצא את עצמו לפני כשנה וחצי שוב מככב, שוב בכותרות, שוב מוקף רופאים ואורות מסנברים, אבל הפעם בנסיבות שונות. שלום לכם וערב טוב, אנחנו פותחים באסון באולם החתונות עדיה שביבנה. הוא היה שם אורח בחתונה ההיא באולם עדיה ביבנה, כשגוף התאורה המפלצתי קרס על האורחים והותיר הרוגה ופצועים רבים. רם נפגע קשה בראשו וסבל משברים בגולגולת. קשה לי לדבר על זה, אבל הייתי מאושפז, כאילו שלושה חודשים, הייתי בלי הכרה, הרבה זמן. עברנו תקופה לא פשוטה. שמע, אני חי עם זה, אין מה לעשות. אני חי עם הרגשה של הכאבי ראש, של הסחרחורות, אני מטופל אצל פסיכיאטרים, פסיכולוגים. אני עובד על עצמי, אתה יודע, אני לא אאבד את זה. זה לא הזמן לאבד את זה. היה לי ילדים באירוע הזה, אני לא הייתי מרים ידיים מזמן. תודה, באמת שאני חיימת. ימי. ותודו שאחרי המפגש הזה איתם, ורגע לפני שהעונה הבאה של בייבי בום עולה, לתשומת לב המלהקים, הזוג הזה לגמרי מוכן לעוד סיבוב של דקות תהילה. חושבים על השלישי? רביעי, חמישי, שישי. על הילד הבא, יכול להיות שיקבל חשיפה למצלמות ברגע הלידה? הלוואי. אולי. לא חושבת שיהיה לו הרבה... לא הולכים יותר לבית חולים אלף פעמים, ובאים יולדים גם בלי הפילדרון.
איזה גיבורה, בלי הפידורה. למה? לדעתי נתן לי הפידורה, למה? איזה בלי הפידורה. חייב להראות שאתמול הזמנתי לאמבולנס. בלי הפידורה? אין סיכוי כזה, אני אומר לך, בחיים. אם צוננת, אני מזמין רופא הביתה 600 שקל.